להגיד דבר שהוא אמת, ובסוף תכניס טיפה שקר. כמה כתוב את זה בתורה על המרגלים שהם שקרו, כתוב כל דבר שקר שיש אמת בתחילתו סופו להישמע. אם אתה רוצה לשקר ושישמעו, תגיד בהתחלת האמת, ואז כאילו בסוף תוסיף את זה, ואפילו תעטוף את זה עם אמת מהסוף, תעטוף את זה עם אמת זה, שנה טיפה ותכניס את המידע השבוי פנימה. אבל זה לא נכון, כי הבן אדם מפספס את ה... עכשיו, ראינו שכל הפרסומות, נגיד אומרים לך דברים שהם אמת, נגיד אומרים לך, נכון שרע לך בזה ובזה, זה הפתרון. זה שנכון שרע לך בזה ובזה, זה נכון, אבל מי אומר שזה הפתרון? אתה כל כך מזדהה, אתה אומר, וואלה, וואלה, זה נכון, נכון, באמת רע לי בזה. אז אתה כל כך מזדהה עם זה, עד כדי כך שאתה גם מאמין שזה הפתרון. לא, אבל זה לא הפתרון, זה שרע לי, זה לא מה זה הפתרון. זה כמו נגיד הרב אומר לך, אז מה, אתה חי כמו חתול, מה זה? אתה יודע מה הפתרון? על היהדות. מה הקשר? אולי היהדות זה יותר גרוע. אבל הוא אומר לך משהו שכאילו אמת. כן. שרף לך. הוא שם כבר, אבל נזהה, הוא שמזהה. אתה יכול להזדהות. אבל הרעיון הוא, מה שאני מנסה לומר, לבודד מה אני מאמין, מה אני מבין, מה אני רואה, מה אני מפרש שאני רואה, מה בטוח לא יכול להיות, מה מצד השכל. יש דבר שלא יכול להיות מצד השכל. ויש דבר שלא יכול להיות מצד החושים. מה זאת אומרת? לדוגמה, מצד החושים לא יכול להיות שיש פה פיל. מצד השכל יכול להיות שיש פה פיל, אבל לא רואה אותו. אבל כשאתה רואה את השולחן, אתה בטוח, אבל מצד השכל לא יכול להיות שגם יש פה פיל וגם אין פה פיל. מצד השכל לא יכול להיות שיש פה? שגם יש פה וגם אין פה. כן. מצד החושים לא יכול להיות שיש פה פיל. נכון. מצד השכל לא יכול להיות שיש פה פיל. אבל לא יכול להיות שיש פה ואין פה. או שיש פה, או שלא יכול להיות שרק יש פה ורק אין פה, בסדר? לא, זה רק על הקיצור. אני יכול בסך להגיד, יש פה גם בין וגם בשולחן. לא, לא, באותו XY לא יכול להיות גם אין וגם ההיפוכו. מצד השכל, באותו XY של מקום זמן, לא יכול להיות דבר היפוכו. אני יכול להגיד את זה, אבל אני לא יכול לראות את זה. כן יכול להיות. זה כן יכול להיות. אבל פשוט החושים שלך מפרקים את זה. מצד החושים. כי החושים כאילו קולטים משהו מסוים. החושים יכול להיות שהם קולטים הכל, אבל אם השכל לא מסוגל להבין את זה, זה לא משנה מה אתה רואה. זה משנה מה אתה יכול להבין בשכל. בסוף, יכול להיות שעכשיו העין שלך רואה שיש פיל ורואה שאין פיל, בגלל שהשכל לא מסוגל להבין את זה, אז אתה גם לא רואה את זה. זאת אומרת, הצוואר בקבוק שלך הוא בסוף השכל, לא החושים. הוא בסוף איזון של ספר החושים. עכשיו רגע, אבל אני אומר, תבדיל, האם אני בטוח בזה? כי ראיתי את זה. האם אני בטוח בזה? כי אני משער שזה ככה. האם אני בטוח בזה? כי השכל שלי אומר שזה ככה. ואם אתה תהיה מספיק מדויק, אז אתה גם תצליח להסתכל על זה מצד האין שכל. אחר כך נסביר על האין שכל. עכשיו פה אני רוצה לדברים. כן. שתסביר לי... רגע, בוא לא ניכנס להסביר. לא, לא, לא. אני מסביר את התכף בנפרד. אני רוצה להגיד קודם כל ברמת העיקרון. הבנתם בנושא. בדיבור, לדייק. עכשיו, גם כשאתה מדייק, גם זה פשע. כי אתה בעצם מניח שיש הבדל בין אמת לשקר. כי אם אין הבדל בין יש לאין, למה אני צריך לדייק? מה ההבדל? גם יש גם אין, למה אני צריך להגיד יש אין? אבל אף על פי כן, אני אומר את האופציה הזאת. טוב, הנושא הזה הבנו טוב.